רגע מאופק קיבלה, אז חלה פה גם כן, במלכה. ושמחת אתה ובנך ובנך והגר אשר בביתך כי באנו אל הארץ והצרינו אותה בעמלנו עד הייתה מקדם ארץ ורק חלב ודבש אני רוצה להזכיר לקורבנים יש פה סדר אתה לא יודע לקרוא, אז אני יודע יש קודם קריינות ואתה עכשיו תעצור, בבקשה חיטה שעורה, גפן תאנה רימון, גיא ותמר מהצעת שנעשה כולם אגודה אחת סימן הם לכל בית ישראל אחד אחד ינוקצו מכל התפוצות והיו לאגודה אחת ולעם גדול עכשיו אני מדבר שלום, חג שמח יש עוד הזדמנות לכמה מגרשים טובים פה בשדות ים באזור ההוא לאורחים בבקשה חג השבועות היה פעם חג חקלאי היום הוא חג אני אשכח שזה גם מתן תורה וגם זה לא פשוט גם עם זה יש לנו בעיה אז אני רוצה לקרוא משהו מהמקורות אני יושב על חבילת שחת על ראשי זר ושושנים שלוש ודוקר לי בתחת ודוקר לי בראש מכירים? יורם תרלב משק יגור יוטה אז שחת יש דוקר לי בראש אני מקווה שאתם יושבים בתפיות תקריא את המיקרופון של הקריין יש לי פידבק כל הזמן ועכשיו אהוד בר פונטיימו לנו משהו כל הציבור מוזמן להצטרף Yeah.
שלך. תלוכו רגע, עוד מעט נצטרך אתכם עוד פעם. אני מתכבד להזמין את מרכז המשק, יאיר ניר, לבוא ולסכם לנו קצת מה המצב שלנו. אני ידעתי שהוא לא יבוא. טוב, אומרים שהוא עסוק בלעשות ואין לו זמן בלדבר. אז גם אנחנו נעבור הלאה. אולי אני לא רואה אותו, אולי יש לו? לא, אפשר את הגזבר? הגזבר יודע רק תנועת ראש אחת. בסדר. אז אני נתחיל בדברים הממשיים. זאת אומרת, יעלו ויבואו ילדי הגנים פלוס הורים, לרקוד לנו פה הבאת ביקורים, והתזמורת תתכונן לסלינו על כתפינו, ואחריהם אני בהיקון הביקורים שלנו, זאת אומרת האימהות והתינוקות. נא כבר לטפל בתינוקות שיהיו נחמדים. איפה הגנים? תתחילו לנגן שלנו, אולי זה יבוא. תינוקות ביקורי השנה עם האימהות, נא לבוא ולעלות. זה צריך להיות מלוע את המנובר לדעתי, ובתינו הומים. יש הצעה?
בן מנקי, תביאו. יוני, שר וגני. הנה מביאים את השר. אני מבין שיש פה שי צדוק היה אמור פה לרקוד סולו, אבל הוא בתפקיד, הוא לא נמצא פה היום. בימינו, לי קוראים דוד, אף אחד לא התבלבל לעולם, אבל אם טל, זכר או נקבה, אופק, זכר או נקבה, מה היה כנראה שאני יודע? יוניק, זה יוניק, סער, סתיו, ובר. טוב, בבקשה. תודה רבה, עתיד המשק. תודה רבה, עתיד המשק. ועכשיו, אני רוצה רגע לבקש ש... אירית, בואי רגע לנה. כן, אני צריך עזרה רגע. היא בתפקיד. ועכשיו אנחנו עוברים מן הקצה אל הקצה. מה היא עכשיו? רציתי להגיד, עכשיו תפסתי אותה. בזכותה אתם יושבים פה, חלק בצל וחלק בשמש. ומגיע לה משהו. אל תמצאי, טוב לי כך. ועכשיו, אחרי ריקוד התינוקות, ריקוד ה... כתוב לי פה, מזמין את הסבתות. סבתות, קדימה. רק רגע, רק רגע, אפשר לראיין רגע את הסבתות? שיר, אז זה רציני. השיר הוא שיר תפילה לשלום מת הסבתות. אבל אני רציתי לשאול שאלות מעשיות, מה אסור לסבתות? אסור להתערב. אסור להתערב, בדיוק. ומה חייבת סבתא? להיות בכל מקום. להיות זמינה. אז עכשיו, שירה שלום. Thank you.
כל הכבוד לסבתות, אני ממש, היה רגע שרציתי להיות סבתא, אבל גם אפשר להיות סבא של סבתא. אוקיי, עכשיו ניגש לעבודה. יעלו. כן. רגע, שרה לבויין, קודם תפסתי כך את עירית, עכשיו גם את שרה לזה, רגל ימין ורגל שמאל שלי, שאני נשען עליהן. אז גם לה מגיע מחיאות כפיים, ונודע לי שבארגונו של כיף ים, של איתי הבלתי נלאה, הלהקה הזאת יוצאת סיבוב בארץ ואחר כך בחוץ לארץ. ואנחנו ממשיכים. עכשיו יעבור, לפי הזמנתי, הענפים השונים יעברו או מפה לשם או משם לפה ויציגו את ביקוריהם. וראשונים, יש גיל רך? יש! אז הגיל הרך, בבקשה. ואחריו, פינת החי, היכונו. הגיל הרך, מ-0 עד 6, 100 ילדים שלא להתבייש. הפרחים, הפרחחים, הפכו להיות רווח, כולנו ליזמות, הלב ושבח. הצעירים שבינינו, תתחילו לפעול ולרקום לתינוקות וטף, יש עוד מקום. זה היה הגיל, אבל איפה הרך? לא מופיעים? אהה, זאת מרכזת הגיל הרך. ועכשיו... רגע אחד, יש מישהו לכל קטר? זהו לי! פינת החי, ואחריהם קונו החינוך המשכין. פינת החי, בואו קדימה, כל הכבוד לכם. מוזיקה! שלום. וזה היה פינת החי, עכשיו החינוך המשלים, בואי. ואחריהם, אחרי ההופעה של החינוך המשלים, אני מבקש את הקדנועיות להתכונן. תודה לכם בחגנו זה, נציגות הילדים ניתן לגבש פעילויות העשרה, שמחת חיים והתלהבות. בחרנו בדרך קלה ועכשווית לייצג את שמחת הילדים. היום, מי הולך ברגל? מעטים. שורו, הביטו, הדור הצעיר, הסקטים. איפה הסקטים? איפה זה? איפה זה? דור קדימה, הדור הצעיר. תסתכלו לכיוון ההוא. מחיאות כפיים. לא מבוטל, הידד לדוד גבע, המנכ״ל, לישראל חורב, נא לא לעשות חרקה.
נו, לצאת לדרך. חולות ההגה, חולי ההגה, קדימה. קדימה! נהגת ידועה. בחרקות שלה. אחריה חנה, שמשלבת פעילות גופנית וגם נסיעה. ודורה, הביתה חלוצה את הנוסעות על שלושה. הפלאחים אחרי הפלאחים יבואו הרפתנים. קדימה, שורו הגוטו. אבטיחים בשפע השנה. זה היה בשביל הפלאחים, ועכשיו באים הרפתנים. שמעון! איפה שמעון? לפי התוכנית שלי, אלול. היו בינת אחת. אלול, בבקשה. אף אחד לא יעלה פה. אני יודע, זה בתוכנית. עכשיו שימו לב, איפה החפץ? לולנים, אתם יכולים לשיר. מה פתאום תרנגול בן גבר וזה. תשירו, תשירו. תכף תבינו. שימי את זה פה. קודם כל, שרלה תקרא משהו. הלולן הוא גם עייף מהמון משלוחים. לא היה לו הזמן להביא ביקורים. ולכן, כל אחד שמוכן ומזומן להציג את תנובת פרי הלול כבר מוכן. או במילים פשוטות, מי שבא עכשיו להציג את ביקורי הלול זה שלו. מה שיש פה בפנים זה שלו. לא, צריך גם מבוגרים. הופה, יש בשר. אז נא להרים את זה, לא לפתוח, להרים את זה גבוה. ועכשיו לשחרר. מה יש בפנים? תציגו. שני עופות טווינים! זה שלכם!
הערב יש קומדיס. הערב יש קומדיס. ועכשיו התזמורת שהתעודדה, אנחנו מזמינים את המטעים. בבקשה. שמעון, הנה הם באים, מנגינה. מחיאות כפיים. המטעים שלנו בשטחה נדל"ן, עדיין מניבים פירות להלן: בננות, אבוקדו, מקדמיה, פויאדר, אפרסמון ותאילנדים שעובדים נהדר. כל הכבוד לכם! פה לא תהיה הופעה, אבל אני רוצה להסב את... לא שומעים אותי? תגידי לגרשון שיגביר קצת. שומעים אותי עכשיו. אין גם מה לשמוע. אני רוצה להסב את תשומת לבכם לענף חדש, שאומנם לא הסכים להופיע פה, אבל מציג את ביקוריו שמה. דייג. סבאלה, תגידי כמה מילים לטובת הדייג. כדאי להביא אותו לכאן. מי יביא? הדייגים, ענף לא לגיטימי, אבל עתיק. הדייג הפרטי, טעים ומתיק. הביטו ימינה, ראו בלי להתבייש, אין כמוהו על האש. מי שירצה אחר כך ייגש שמה, על יד שני הגברים, יש דג של ממש. ונציגת הדלקיות, אסתר, בואי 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 בואי, ואחרי אסתר, התיירות כיף ים. איתי! עוד רגע. חכה, אמרתי לך בואי. מפעל חרושת מלא עץ וכובד, מתארגן מחדש לעלות בסולם, עוד יביא הברכה לקיבוץ שדות ים. מחיאות כפיים לענף הזה. ועכשיו, הענף שמכניס לנו תנועה, קצב, חיים. כיף ים תיירות, ענף צעיר אך פוטנציאל למקביל. הר זהב יש בחול ובים, ובכל חול כיף ים למקביל. אורחים בשפע רק שיהיה, חג שמח לכולם, כל החג. בכיף ים. אני מזמין עכשיו לשינוי קצת, לכיוון, את מירב ורקדניות צהה. הנה היא באה.
הענף האחרון, ואם שכחתי מישהו אז יגיד, אנחנו ברצון ניתן לו. זה ענף פלסון. פלסון, קדימה, נראה אתכם. לא, אני לא פלסון. מכיוון שאני הרגשתי שלא שמעתם כל הזמן את ההקראה, אז אני מתקרבת אליכם בכדי שתקשיבו מה פלסון יכולה להגיד לך. חבורת ותיקים עם מפעל של נחת. נעים להם להיות ביחד, לעבוד, לעבוד לקרבית וגם לפלסון, למפעל, טוטוטול וגם לנחשון, לחטייה נחמדה שגורמת לסיפוק. עם רבע... סליחה. ומביאה גם רבע ובעיקר הסיפור. זה פלסון, ומאחוריכם אתם תוכלו לראות את העבודות שלנו. ובזאת
תזמורת, נא לנגן, אנחנו מסיימים. חג שמח. אם יש עוד מישהו ששכחנו אותו שיגיד עכשיו הזדמנות האחרונה, הכיבוד לרשותכם, מתנדבים לחיסול תמיד נקבל. שלום, שלום, להתראות. Thank you.